חזרנו ונתחיל בשורה התחתונה בגזרת מזג האוויר. היקונו לשבוע הקר ביותר בשנה. כבר היום 15 סנטימטרים נוספים של שלג נערמו באתר החרמון. האתר נסגר למבקרים ומבקרות לפחות עד יום שני. והמערכת החורפית שהחלה כבר ביום חמישי הביאה כמויות משקעים יפות, בעיקר לאורך מישור החוף, כשהשיאנית בינתיים להיום היא תחנת המדידה בבית גמליאל, שבין רחובות ליבנה. מדדו שם 121 מילימטרים של גשם. כמות נאה של משקעים נמדדה גם בירושלים עם 56 מילימטרים, בתל אביב 55, ובאזור הדרום, בקיבוץ להב, צפון הנגב, 15 מילימטרים של גשם היום. בשבוע הבא ייתכן שלג גם בפסגות הרי הצפון. מה בירושלים, תשאלו. למרות שהטמפרטורות צפויות להגיע ל-0 מעלות באמצע השבוע בירושלים, זה צפוי לקרות בזמן הפוגה של הממטרים, אז יהיה קר, מאוד קר בבירה בשבוע הבא, אבל שלג לא אמור לרדת. מיד אחרי החסות, המשך התשקיף. התחזית בחסות. עברתם את גיל 60? יש חיסונים לדלקת ריאות. גם בביטוח המשלים, הרופא המטפל לרשותכם. די-סיטי, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. הגשמים ברחבי הארץ התחזקו הלילה. מחר, קר מהרגיל, ירדו גשמים לפרקים מהצפון עד הנגב, והם יהיו מלווים בסופות רעמים יחידות וגם ברוחות ערות. שימו לב על הכבישים. יש גם חשש להצפות במישור החוף ולשיטפונות במדבר יהודה ובים המלח. בחרמון, כאמור, ירד שלג, ימשיך לרדת, ובשעות הבוקר ייתכן שלג גם בצפון רמת הגולן. במהלך היום יחלשו הגשמים, הם ייפסקו, בלילה שבין ראשון לשני הגשם כאמור ייפסק ויש חשש מקרה בלילה, גם בין שני לשלישי בלילה. ביום רביעי הגשם שוב חוזר, אבל המערכת החורפית הבאה צפויה להיות קצרה יותר.